מי מאמין יותר גדול? תחזו איתי ראש. מי מאמין יותר גדול? אחד, שלא עובד, לא עושה כלום, יושב לומד ומחכה שיגיע לו עד לפתח הדלת, כמו מן. ומגיע לו. או, אחד, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב, הוא יוצא לפרנסה, הוא ודאי לומד תורה, הוא ממלא את עיתותיו, והוא מאמין שמה שהוא עבד, זה בא לו מעט השם. מי מאמין יותר גדול? אומר הבעל שם טוב, ודאי שאין ספק שהמאמין הגדול זה זה שמסוגל ללכת לעבוד ולהאמין שגם מה שאני עשיתי בידיי זה לא שלי, זה, זה, זה פעולה מעט השם. אני אורה נראה כעושה, אבל אני יודע שמי שעשה, עושה ויעשה לו כל המעשים, כולם זה הבורא יתברך. זאת אומרת, רבותיי, שכשהדברים מולבשים בדרך טבע, ואני עם כל זה מאמין שגם הטבע הוא לא טבע, זה האמונה הכי גדולה. לראות קריאת ים סוף, לא צריך להיות מאמין כזה ענק. רואים? רואים? שינוי טבע. להאמין שהים, כשהים זורם רגיל, זה נס, זה מאמין הכי גדול. לראות את השמש עולה כרגיל, לא רק שהיא יוצרת ממהלכה, שמש בגבעון דום, בערך עמק איילון, ולדעת שממזרח שמש עד ומעולל שם השם, זה הכל בגזירת עליון, שכשהוא פותח שערים ותבונה משנה איתים בחוכמה, פותח שערים ותבונה משנה איתים, מחליף את הזמנים, יוצר או בורא חושך, חדש בטובו בכל יום תמיד, זה המונח הכי גדולה בעולם. כשאני רואה נס ואני מאמין, חזק וברוך. רבי חנינא בן דוסא אמר, מי שאמר לשמן וידלק, הוא יאמר לחומץ וידלק, או, פה זה נקרא אמונה אדירה. גם כשהחומץ דולק, זה בדיוק אותו נס כמו ששמן דולק, כי זה שאת רואה שמן דולק ואת לא מתפעלת ביתי, כי את פשוט התרגלת, אבל שמן דולק זה נס. מים זורמים זה נס. כשאתה שותה ואתה נהיית מרווה את סימונך זה נס, כי מי אמר שבאמת מים צריכים לעבוד? אולי דווקא נפט? אנחנו קוראים את העולם לפי המציאות שלו, וזה כל כך לא נכון.